שלום כיתה יקרה, היום אנחנו נראה איך אנחנו נכנסות לכיתה שלנו בגוגל קלאסרום. אז קודם כל כותבים בגוגל בית הספר הווירטואלי של משרד החינוך, נכנסים, צריך להזדהות כמובן, אני כבר הזדהיתי אז זה מכניס אותי אוטומטית, ונכנסים לפיצ'ר הקלאסרום. קחו בחשבון שהקלאסרום שלכם יהיה שונה משלי מכיוון שאני המורה, אז אנחנו כבר מגיעים. והנה זה פתוח לי פה, קלאסרום תולדות המחול כיתה י' תשפ"ו, וזה העמוד הראשי שלנו. פה יש את התמונה שאני בחרתי כרקע, שם הכיתה תולדות המחול י' תשפ"ו, כמו שאמרתי, בית ספר עירוני א'. נכנסים לסביבת הלמידה. בעצם בסביבת הלמידה יש לנו הכל, יש לנו גם את הנושא לימוד שלנו וגם את המטלות כשיש. אז למשל נלך לנושא הראשון, שימו לב שיש לנו בכל נושא גם סיכום כתוב וגם מצגת. עכשיו המצגת מתומצתת כמובן והסיכום הוא בהרחבה, בנוסף חומרי לימוד נלווים. אוקיי? את הכל יש לכם, כל מה שאתם צריכות לעשות זה לשמור ולהוריד. הנה גם נושא 2, בכל פולחני, פה למשל אין חומרי לימוד נלווים, רק המצגת שלנו והסיכום. מעבר לזה יש לנו גם את המטלות שאותם צריך להגיש עד התאריך שכתוב פה מצד שמאל. אתם נכנסות למטלה, אתם קוראות את ההוראות, למשל פה, הנה נלך למטלת חקר. אנחנו קוראות את ההוראות ויהיה לכם להגשת המטלה, לחצו, זה בדרך כלל למטה מצד שמאל, וככה אתם מגישות את המטלה דרך הקלאסרום. זהו, שיהיה לנו בהצלחה בנות ושנה טובה.